זה אהבה, יש סיבה. עכשיו זה אין סוף אהבה, אין סוף אהבה. כל מה שאתה עובר זה פשוט כדי לזכח אותו, להזכיר באמת השכר שלו למעלה. אבל אין סוף אהבה, אוהבים את האדם. אבל העיקר באמת, אדם באמת, יש ממש שאסור להפסיק את הרצון, פיסופים. אבל כמה אדם רוצים להרחיק אותו, להפך, כי זה מה שהבן דבר רוצה, לייאש את האדם. כל עניין של המן, שהייתי כאלו, גזירה להשמיד, דאוג ולאבד, שנה אחת לפני כן, לייאש את עם ישראל. ורואים של כל הסיפורים, השעה הזה, כל עניין של הגרמנים, זה פשוט לייאש אותם, היהודים לייאש אותם. יש ברגע שאדם יואש, גמרנו. גמרנו, זה כבר אדם מת, גמרנו. אז זהו, אז איך? זה לפעול הפוך, להפך. כמה שרוצים להרחיק אותי, יאש אותי, להפך, אני צריך לראות שזה לא אמת, ולהפך זה מתחזק יותר. ולכן כל ההתרחקות של האדם זה בשביל יותר עוד כיסופים. יותר כיסופים. כי הנשמה ברגע שהיא קרובה, הבן של המלך הוא קרוב למלך, אז לא קוראים כזה כיסוף למלך. מחכים את האדם ואיפה שעכשיו הוא יותר כיסופים. וכמו שאמרנו, הוא יכול לוותר על הכיסופים. וזה דבר שאפשר לקחת מהאדם איזה כיסופים. אז צריך באמת איך אדם, איך זה מכוח אל הפועל. צריך לדעת לדבר לשם יתברך, מהעפר תספסף עם העפר. יש מזה עד עפר, שם אני מספסף לשם. זהו, גם זה לשם. והוא רואה שזהו. רבנו אמר, למה שם את זה, נתאים אותו תוך בוץ. תתחיל ללכת בבוץ. פתאום אתה רואה שאתה יוצא מהבוץ. כי ברגע שאדם רק מתחיל לדבר, פתאום בא לו רוח דלעילה. אתה אומר, רוח מלמעלה. רוח לא כוח, עוד דיבורים, עוד כוח, ועוד טהרה, ועוד טהרה, ועוד טהרה, עד שהוא יוצא לגמרי. הוא יכול לראות זה ממש בחוש. תיקח תיקון הכללי, תעשה משהו, תעשה משהו. אסור, זה כזה דבר. זה משעה 50, זה הנשמה של משה רבנו. הנשמה שלו נשמע בצדיק האמת. זה מאכל הרצון. הצדיק האמת זה רב דרבי, נשמע ברצון. משה רבנו לא הגיע לזהו, להשגה של שעה 50. נבקש מהשם, עוד פני השם זה שעה 50. והשם נותן לו את האחריים. אבל בפטירה שלו הוא לחל בשעה 50. והנשמה שותה בשעה 50. שעה 50. ולכן כתוב משה, עם שם מים העליונים, בשעה 50, מים העליונים. יש שום השגה בנשמה הזו. נשמות כאלה שבאים פעם, הוא אמר הפליט על עצמו, שנשמה כמו שלו רק בא פעם 1000 שנים. וזה שמה שאין שום השגה בזה. כי כולם איסופים לשם. מה יש לצדיק האמת, שהוא זוכה יותר מכולם? הוא מנה כיסופים, בלי כיסופים. אבל הוא כל שלו זה להעיר בעם ישראל. כמה שהצדיק בא זה בשביל עם ישראל, לא בשביל עם ישראל. הוא אמר, אני אגיע 50 כבר סיימתי, בשבילי. אני עכשיו רק בא להם, בשבילכם, בשבילכם. הרבה פעמים הם פותחים את הפודים שלי, כן, היו רואים את התיקון הכללי. הכללי, הסוד של הרב ברקוביץ. זה תיקון הכללי. זה מה שמחזיק אותו. מחזיק אותו בשבילנו פשוט. מה הוא בא בשבילנו? מה יש כאילו לנו שאנחנו באים אחר הצדיק? יש הרבה דברים, אבל העיקר אני מקרבות את השם. השם דינה של כיסופים. וזה האור שצדיק מאיר בעם ישראל. לכן כתוב על המנורה שהייתה בבית המקדש, כן? ובפני המנורה היו 7 הנרות. היו 7 הנרות. אז מה זה פני המנורה? פני המנורה, מסביר הרב בן-נחמן, זה המנורה העליונה. יש מנורה עליונה. לכן בנבואה כתוב, הנביא ראה 2 מנורות. 7 ושם מוצקות למנורה. 7 ושם מוצקות. עליונה 7 ותחתונה 7. אבל מה זה המנורה העליונה? העליונה זה עניין של הצדיק שהוא מאיר בעם ישראל. מה הוא מאיר בעם ישראל? את הרצון וכיסופים. זה המיוחד שמישהו מוכרח לצדיק. שהצדיק לא עוזב אותו, תמיד להעיר בו את הרצון. כי אין לו כזה למחוק דברים, אין דבר כזה. יש אדם, אבל זה הרצון וכיסופים. אז מילא אתה עולה מכל מקום. עולה מכל מקום. אתה יכול להתחזק מכל מקום. יש ממש מאיר בעם ישראל, זה כיסופים. אומרת אור השם, זה אור השם. אור השם זה אור הרצון.
מה זה היה מתן תורה? מתן תורה זה היה שעה 50, זה הרב דרבי. הרד הרצון נפלאה, שהוא שאין לבדו יתברך. אז מנהג בדיוק אלו כיסופים לשם. איזה כיסופים היה להם איזה... עד איך ככה בהגדה. וכיוון להר סילם להם את התורה, כן? אז הדיין, מה פירוש כל כיוון להר סילם, זה בשביל התורה. היה להם כאלה כיסופים, והנשמע כבר למדוד להם את התורה, והנשמע למדוד את התורה כבר לפני כן. עוד לפני מתן תורה, עוד לפני מתן תורה. וזה העניין של האבות הקדושים, של כל מה שבחר בהם, שלהם זאת כיסופים לשם, כיסופים לשם, באמת כיסופים לשם, זה תלוי בעניין של שמע דוד קודש. כלומר, יותר ויותר אדם מתחזק, מלחמה בברית קודש, כי היום כולם איפה שנמצאים. אבל להילחם בזה, להילחם בדבר הזה. הוא יותר מתקדש בדבר הזה, אז ככה הוא זוכה שמקבל מהצדיק לעניין של כיסופים. זה שני דברים קשורים זה בזה. אז גם הכיסופים זה קשור בעניין של שמע דוד קודש. דוד קודש. ולכן באמת גדול שקודם בהלכה הזאת, שלכן בזכות זה נגלו ממצרים. שלא שינו שמה, לשונה, כן? וגם לא זהו. הם היו גדורים בעריות. גדורים בעריות. כל הדברים האלו זה מעשה שמע דוד. כל הדברים האלו קשורים לעניין של הכיסופים לשם. השם, והשם הוא הנפש. הנפש זה עניין של כיסופים. העניין של הנפש של יהודי זה כולה עניין של כיסופים. רצונות טובים. ועניין של הלשון, הדיבורים, העניין של ופשוט היו גדולים מהעריות, העניין של העריות זה עניין של כמה שנים יותר גדול מהעריות, יותר נלחם בזה. כאילו שעובר על מה שעובר, אבל העיקר להילחם בדבר הזה. אז ככה, עם ישראל היה להם כיסופים גדולים, כיסופים היה להם. על הים, שהוא בים, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כן? סעו לי, השם אומר למשה רבנו, כן, שיסיע את העם מדבר שור. מדבר שור. שואלים, מה זה מדבר שור? ככה זוהר כותב, אין מדבר שור. שור זה עניין של הסתכלות. שמה? שחזו על הים מתמראה את השכינה על הים, הם כאלו כיסופים, לא רצו לעזוב את הים. לא רצו לעזוב את הים. משה רבנו אמר לשם, הוא יש עיניים, לא רוצים לעזוב את הים. עזוב אותך. אז מה השם עשה? הוא סגר את הערה שאתה על הים, והוא העיר את האור במדבר. ככה זוהר כותב. הם רצו למדבר. איזה כיסופים היה? היה של יהודי. הנשמה של יהודי, למעשה, כל הנשמות זה מעשה משה רבנו, זאת, כל נשתשת משה רבנו. ושהאישה אחת ילדה, תשמעו בקרס החג, וזו יוחדת. למעשה, הצדיק האמת הוא מעשה הנשמה הזו, שמנה יש את כל הנשמות. אז לכן, שמה של יהודי זה עניין של רצונות וכיסופים, וזה מה שהצדיק מאיר בה. מה שהצדיק מאיר בה אדם, זה הם כיסופים, מה של הכיסופים. אז תתייאש, השם איתך. זהו, זה הניסיון של האדם. כל 120 שנה הניסיון של האדם, כי האדם לא יודע מה, כל משהו זה ניסיון חדש. איך עוברים את העם? איך אמת לזכות להתחזק באמת? כל אחד מעדים לו דברים נפלאים. אבל הבעיה שבאמצע הוא מפסיק. איך רבנו אומר, זה לא טוב, חסיד גמור, צדיק גמור, שלא חסיד זקן, צדיק זקן, שכבר גמר את מזדקן, זה זקן. אבל באמת, יש לרבנו הקדוש, זה התחדשות נפלאה, אין דבר כזה זקן. כל יום זה משהו חדש לגמרי. כל סיפור חדש לגמרי, שהם נשאלות שהוא בנים.
כל יום זה סיפורים חדשים, כל פעם. אפשר לכתוב ספרים בלי סוף, משהו בנים. אז זה למה? כי זה של הצדיק. הצדיק הוא כולו התחדשות, הוא לא עומד ברגע אחד במדרגה אחת, הוא עולה. רבינו אמר באמת שכל עניין של היהודי זה שהוא לא במדרגה, שיהודי זה עניין שעולים מדרגה לדרגה, כך רבינו כתב. רבי ידן הביא את זה, איך רבינו הביא את זה? רבינו אמר שלהיות יהודי זה בארץ ישראל. רבינו אמר גם שלהיות שזהו שבארץ ישראל עולים מדרגה לדרגה. אז רבי ידן הביא שזה רבינו רוצה להגיד שיהודי עולה מדרגה לדרגה. לכאורה איך אדם, גם זה דרגות. רבינו של דרגות, אבל זה אין של דרגות. שהוא בערך שהוא טוב מאוד מאוד זה מלאך המוות. אז זה מלאך, זה מאוד מלאך המוות, זה טוב מאוד. כי טוב מאוד לגבי הבריאה שלו. ראשית ברא אלוקים בבריאת העולם. כי טוב מאוד זה מלאך המוות. זאת אומרת, זה מאוד, טוב מאוד. וזה גורם לאדם, באמת, שעובר על מה שעובר, אז הוא מתחזק כל פעם מחדש. אז זה, על ידי זה עולים מדרגה לדרגה. בלי שהוא יודע. לכן באמת, אני לא מרגיש שבאמת שהוא משתנה. אני מרגיש שהוא נעשה יותר גרוע. זה הצדיק, וככה עובר עליי, מה אז אני... שמה, התקרבתי לזה. איך הרב אומר, העניין שהוא תנקר, התקרבתי, אתה לא יודע כמה אתה משתפר ועולה, אני יכול לראות אחד על השני. רבינו אמר, הם באו לאנשים כאלה שהשעות תחתיין מספיק להם, ועכשיו גם מצלם אלוקים. אותו בהתחלה היה פנים נשארות, דברים כאלו, גסות, אתה רואה פנים עדינות, פנים זה. אבל מכאן נקודה של העלייה הזאת, איך אדם זוכה, באמת, אז כל יום זה, לכן כולם מצטטים לתיקונים חדשים. תיקונים חדשים, גלגולים בלי סוף, שפגמת בהם. אבל איך עומדים אז לכן אדם עובר על מה שעובר. איך עוברים את כל באמת מיועד לך דברים נפלאים. אחד שבעלים שבא זה אחד גבוה מאוד, שמיים. אבל איך מגיעים לזה? זה הדרך, אדם פתאום מתקרר, כבר אין לו כוח פשוט. אין לו כוח. אז עוד צריכים לדעת שזה... אסור להסתכל מה יהיה, גם חושב על המחר, מלא דאגות. תחשוב על היום אני מתחזק. בעיקר התחזקות זה, כמו שרבינו כותב, רבינו כותב את זה, ורבינו כותב כאן, ורבינו אמר בלי סוף לדבר על זה, יש לזה כיסופים לא שלנו, תמיד כיסופים, אל תבנה כיסופים אף פעם. אבל מה שהם רוצים להרחיק אותך, להפך, אני חושב כוסף יותר. אז מה פירוש התרחקות? אפשר להתרחק מהשם, להפך. יש כל מיני דקה, יש שגלים בדקאים. אני צריך להגיד להתבודדו מה שאני יודע שאני הכי קטן, הכי נמוך, הכי גרוע. אני מרגיש ככה, אני הכי גרוע בעולם. רבינו אמר, הרגשה כזאת שמה שאיתו בסוף, הוא היה צריך את ההתחזקות הזאת של מה, שאפילו יהיה איפה תחת רגליו צדיקים, כן, אבל בכלל הוא לא ממשיך לעבוד את השם. זה עוד השם. אפילו רבנו היה לו כל מיני זמנים כאלה שהיה צריך התחזקות גדולה. רבינו אמר, רבי נתן אמר את זה, איך זכו כל הצדיקים למה שזכו משה רבנו, האבות הקדושים, משה רבנו הקדוש. זו התחזקות שהייתה להם, דווקא בזמן הקשה, מה של ירידה. ההתחזקות זה מה של ירידה, גם בזכות ההתלהבות, זו התחזקות בשעת ירידה. בשעת ירידה, אדם אתה רואה שאתה רחוב כאילו הכי גרוע בעולם, אדם הכי גרוע שמצליחה להתעצה יותר מכולם. צריך להגיד ממש בחזק בהתבודדות, כשהוא יודע שאני הכי גרוע. אבל אז עבודה, אתה איתי, וזה אמת, זה לא שזה לא אמת, זה אמת ככה. כמה שאתה מבין,
ואדם שקונה דקה, השם דווקא איפה בחר בהר סיני. כל הערים רצו. למה אתם רצים עם גבנונים? אתם מלא גאווה. דווקא שאדם בענווה, בשבטות, אז הוא הכי קרוב לשם. וזה האמת ממש. הכי קרוב לשם. הכי קרוב לשם. אבל זהו, זה העניין כשאדם לא מתקרב לצדיק, אז הוא בסכנה גדולה. כל חורבן בית המקדש היה בגלל הדבר הזה, שזהו, בית ראשון, בית שני, עטפו צדיקים. למעשה כל התורות עטפו את הצדיקים. לא זה, צדיק זה באמת ניסיון. ניסיון, פעם שאלו את אחד הצדיקים, זה הרב אלימלך, איך, מחבר לטהור טהור. טהור מה זה חוכמה? יש מחבר לצדיק ובמצא. מה זה חוכמה כאילו, מחבר לצדיק כבר את הטהור. הוא פשוט יודעים הטהור. שדמים ישנאו אותם, שבתוכם מדברים כאלה שהם נגד הצדיק. אז מה האחורים שלך? אז הם נגד הצדיק, הם לא יכול לסבול הפוך ממנו לגמרי. זה הפוך ממנו לגמרי. מרדכי בא עם כאלה דיבורים, לא, אנחנו זה, בגלל פעם שהשתחבו לצלם, וסעודה שם עשו, מה אתה זה בעצמך? עכשיו גורם לכל הגזרה הזאת. זה דעת שלו, דעת כל שנעשה בשמיים, זה אין השגת הדבר הזה. אנשים ישנאו אותם, אתה יש דמים, יש להם אחרונים שהם סעודתם. כל זה היה בגלל שעטפו צדיקים. הצדיק הוא לא עוזב את האדם, תמיד מאיר בו. אבל מה הרע? תמיד מאיר לך כיסופים. אתה תצא, תמיד ירצות, ויתך תמיד רצון מכיסופים. מה פירוש ייתך רצון מכיסופים? אתה מרגיש את השם. הכיסופים מכיסופים זה לא עכשיו איזה אור פרטי של הצדיק. זה אור השם, אור השם ממש. הוא מאיר לך את אור השם ממש. אתה אומר מהכיסא, אתה אומר נשמה שלך מכיסא הכבוד. כל יהודי זה מכיסא הכבוד. אבל איפה הנשמה שלך? אין שום קשר לשם. יש לה כאלה קליפות שמחה שאין שום קשר לשם. אין שום קשר לשם. אתה לא עושה, אז אתה צריך שמישהו יעיר בך. יוריד את האור אליך. ואפילו צדיקים צריכים לדבר הזה. רק הצדיק האמת הוא דבוק בשם באמת. הוא ממש אין לו גוף בכלל. שרבנו יצאתי לגוף שלישי זה. הוא באמת מחבר לשם יתברך. הוא בא פשוט להאיר בעם ישראל את אור השם. בעניין של הצדיק. להאיר את אור השם. מה זה אור השם? זה אור הכיסופים. הראת הרצון. זאת אומרת, אני ארגיש את השם. שיש השם. אז מנה גם לך רצון לכיסופים. אז אומר כאן, הוא אומר גם בהלכה הזאת. התחלה זה כיסופי, בדרך זה כיסופי, בסוף זה כיסופי. מה פירוש? כל השכר בסוף ירד הרצון נפלא. אז זהו, וזה כל השם, כל העניין של המשכן, בניית המשכן, תרומה זה בניית המשכן, יש משכן, מה נבנה המשכן? התרומה של עם ישראל, מכל מה שעם ישראל הביאו לתרומה. מה מיוחד בתרומה? זה משהו שהתקשר משה רבנו. מחצית השקל כבר אפשר לכפר. השם מוציא לו, ראה לו, מחצית השקל מכיסא הכבוד, של אש. כשאדם עושה את מה שאתה עושה, עם באמת רצון טוב, כיסופים, זה עניין תמיד צריך להתגודד כל יום ולחבר את התפילה לכל דבר. אני עושה את זה לא ככה רק לעשות את הניסיוניות. אני עושה את זה עם לב, אני עושה את זה עם לב. עם לב. אז זה משהו אחר לגמרי, זה מחפר. הלב שאתה נותן זה מחפר. זה מחפר. זהו, וזה מה שאמרה בת המלך, אמרה עליה שני למלכות. נתנה לו כמה הוראות. מה שתמיד זוכרים שהוא נכשל, בסופו של דבר. אבל העיקר באמת, וכאן אנחנו חושבים שאנחנו נכשלנו. נכשלנו פה ונכשלנו שם בלי סולום. אבל אנחנו לא שמים לב מה שאתה זוכה. איזה דבר אתה לא נכשלת. וזה השני למלכות. מה אתה נכשלת וגם השני למלכות בסיפור הזה. אמרה לו, תתגעגע אחריי. אתה לא זוכר,
אתה לא מתגעגע אחריי. זה הוא עשה. זה הוא עשה, זה הוא עשה אותה בסוף. אז זה העניין שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, יש לי עדיין כיסופים וזה, זה יקר בשמיים מאוד מאוד מאוד. יש לבעלי תשובה, אמרנו שאחד מהישועה, אחד גבוה מאוד, כי נקודה שלמה מרבי ימינו.